ילדים מתוקים, היום אני רוצה לספר לכם סיפור על רבי ישוע והקצב. הסיפור הזה מופיע בספר שנקרא סדר הדורות. היה חכם אחד שחי בארץ ישראל, גאון עצום, צדיק, אדם בעל מידות טובות, ממש, ממש, ממש. קראו לו רבי יהושע. כולם קראו לו אור ישראל. אתם יודעים למה? כי הוא העיר לכולם בחוכמתו ובצניעותו וביראת שמיים שלו ובאהבת השם שלו. פעם אחת, אחד הלילות, חלם רבי ישוע חלום, ובחלומו שמע שאומרים לו, מה טוב לך רבי יהושע כאשר תבוא לגן עדן ותהיה שם יחד עם ננס הקצב. התעורר רבי יהושע וידע שהחלומות שלו הם לא סתם חלומות. חלומות של צדיקים הם חלומות אמיתיים. מוסרים להם כל מיני מסרים מהשמיים. אמר רבי יהושע, וכך הוא חשב, אוי לי, מיום שנולדתי הייתי תמיד ירא שמיים, ולא עסקתי אלא בתורה, וגם הקפדתי להיות תמיד עטור בציצית ותפילין. ויש לי 80 תלמידים שאני מלמד אותם מהבוקר עד הערב, ולבסוף אומרים לי שאני אהיה בגן עדן עם מוכר בשר, עם איזה בן אדם שנקרא ננס הקצב. הצטער רבי ישוע, ובבוקר קרא לתלמידיו ואמר, כך הוא אמר להם, אני מבקש ממכם שתעזרו לי ללכת לחפש את ננס הקצב, כי אני רוצה לדעת מי זה האיש אשר יהיה חברי בגן עדן, מה המעשים שלו. הלך רבי יהושע עם תלמידיו מעיר לעיר ומכפר אל כפר, ובכל מקום שאל, האם גר פה ננס הקצב? עד שלבסוף בא לעיר אחת אשר שם ענו לו האנשים, ננס הקצב, כן, הוא גר בעיר הזאת, אבל מה תרצה ממנו, כבוד הרב? אתה חכם וצדיק, צדיק של הדור וחכם, מה אתה רוצה מהאיש הפשוט הזה? אמר להם רבי ישוע, בבקשה, בבקשה מכם, תזמינו אותו שיבוא אליי. הלכו האנשים אל הקצב ואמרו לו, רבי ישוע מזמין אותך ומבקש שתבוא אליו. חשב ננס שרק בצחוק הם אומרים לו ככה, אתם לועגים לי? אתם לא מתביישים? איך יכול להיות שחכם גדול כזה ירצה לדבר איתי? אני לא אלך, אתם רוצים לעשות ממני צחוק. חזרו אנשים אל רבי ישוע וסיפרו לו, ננס אינו רוצה לבוא אליך, עכשיו אתה רואה, לא כדאי לך להתעסק עם אדם שכמור. הלך רבי ישוע בעצמו אליו, כאשר ראה ננס את רבי ישוע נבעל מאוד, והשתחווה לפניו ואמר, למה בא הרב לבקר אצלי? מפני מה מגיע לי כבוד גדול כזה? הלא אתה חכם, אתה גדול, אתה קדוש, כולם קוראים לך צדיק ואור ישראל, ואני קצב לא למדתי תורה. אמר רבי ישוע, תגיד לי מהר מה מעשיך, מה אתה עושה כאשר אינך עוסק בעבודתך בית ליז? ענה לו ננס הקצב, יש לי
אבא ואמא זקנים, והם חולים מאוד, ואינם יכולים לעמוד על רגליהם, ואינם יכולים לעשות שום דבר. ולכן אני מלביש אותם כל יום, מאכיל אותם, ורוחץ אותם, ועושה להם כל דבר שהם מבקשים. מיד רמד רבי עקיבא ושאל אותו, אתה יכול לפרט לי? אמר להם, כן, כמו שאמרתי לך, אני לוקח אותם ומלביש אותם, ואחרי זה אני לא עושה את זה פעם אחת ביום, אני עושה את זה גם בבוקר וגם הצהריים. מיד עמד רבי ישוע ונשק לו על ראשו ואמר, מה טובים ומה נעימים מעשיך, אתה מכבד את אביך ואת אמך כמו שכתוב בתורה הקדושה, כבד את אביך ואת אמך, ואשרי חלקי שזכיתי שתהיה חברי בגן עדן. תראו מה זה מצוות כיבוד הורים ילדים, כמה חייבים לכבד את ההורים. כשמכבדים את ההורים, תראו עד איזה מעלה מגיעים, מגיעים עד ממש, אתם יודעים, רבי יהושע הקצב, סליחה, רבי יהושע היה תלמיד גאון וענק, מי יכול לשבת לידו בשמיים? אתם יודעים מי? מי שמכבד את ההורים שלו. אז יהיה רצון שנזכה לכבד את ההורים, הדק ממש טוב, כדי שנוכל להיות עם רבי ישוע הקדוש בשמיים לידו. אשריכם צדיקים.